יום בלי נשיקה הוא יום מבוזבז. כתבה ריקי זקן. יום חולין או יום של חג, יום ביחד, יום לבד, יום באמצע, יום בצד. יום בלי נשיקה הוא יום מבוזבז. יום חורפי או יום של שמש, יום בבית, יום לצאת, יום בשמש, יום בצל. יום בלי נשיקה הוא יום מבוזבז. יום עצוב או יום של שמחה, יום מבולבל או יום שיודע, יום ארוך או יום קצר. יום בלי נשיקה הוא יום מבוזבז. יום שלכת, יום פריחה, יום שלום, יום מלחמה, יום כועס, יום סולח, יום זוכר, יום שוכח. יום בלי נשיקה הוא יום מבוזבז. יום למטה, יום למעלה, יום או שכבר לילה. יום בלי נשיקה הוא יום מבוזבז. אתה הלב של אמא. כתבה ריקי זקן. ילד של אהבה, אתה הלב של אמא. לאהוב אותך זה לרקוד בין כוכבים שובבים. אתה הכוכב של אמא, אין עוד כמוך כוכבים. אתה הלב של אמא. לאהוב אותך זה החיים. נשיקה מודבקת או נשיקה מרחפת, מתמיד ומאז, יום בלי נשיקה הוא יום מבוזבז. הצחוק יפה, נצחק מכל הלב. אתה הלב של אמא, לב אוהב. לחבק אותך זה החיים. אתה הלב של אמא.
כשרואים רק עיניים. כתבה ריקי זקן. מבעד לעיניים מתבוננים, מבחינים במבט נעים ובמבט עדין. כשרואים רק עיניים של אנשים, אפשר לדעת כיצד היום הם מרגישים. בעיניים שלהם רואים האם הם מחייכים. כשרואים רק עיניים ופה מוסתר שותק, רואים בעיניים האם הפה צוחק. בלי מילים, עיניים מספרות, או במילים אחרות, דרך העיניים ניתן לראות האם אתם בפלנטה אחרת או בפלנטה הזאת. רואים בעיניים אם יש לכם דמעות. כשרואים רק עיניים מגלים שלא תמיד צריך מילים. בדמיון הכל שקוף. כתבה ריקי זקן. בואו נהפוך את העצב לשמחה. נתחיל בראש עם מחשבה טובה, אולי על קיץ עם גלידה. נתחיל בראש את המסיבה. נחלום על השלום, והוא יגיע בבוא היום. בואו נחלום על השלום, נחלום שאנחנו חזקים, היכולים לצלוח כל דרך. נחלום שאנו בריאים, לא פחות ולא בערך. נחלום על ניצחון המחכה בסוף הדרך. נתחיל במחשבה בעלת ערך. נהפוך את העצב לשמחה, כי בדמיון אפשר לעוף, על דמיון אפשר לצוף, בדמיון הכל שקוף. נדמיין את מה שאי אפשר, את מה שכל אחד חושב שהוא לא יכול. לא רואים את כל היופי עם ראש טמון בחול. נדמיין את המחול עם אורות מעבבים באולם גדול. נהפוך את העצב לשמחה ונתחיל לרקוד. בואו נאמין שאפשר, נאמין שהעצב הוא דבר שנגמר. נתחיל בראש
נדמיין את המחול, לדמיין כל אחד יכול. בואו נדמיין שכבר ניצחנו בגדול. כי בדמיון אפשר לעוף, על דמיון אפשר לצוף, בדמיון הכל שקוף. כשאתה שמח, כתבה ריקי זקן. היום אתה שמח, וכלום לא יכול לשנות את זה. אתה חופשי לשבת על הדשא. ובין ירוק זורח, היום אתה שמח, וכלום לא יכול לשנות את זה. אף אם תבוא צירה, להטיל יראה. והיא תראה כמה אתה מתוק, היא לא תעקוץ, אף צירה את יומך. לא תהרוס. תראה, גם תראה, יכולה להיות חברה, ועל העוקץ בבטן לשמור. תראה, כשאתה שמח, אתה יותר גיבור.